אנחנו בבית הספר לתיאטרון חזותי בירושלים. אנחנו נמצאים בתוך אירוע שנקרא מרתון, שזה בעצם האירוע המסכם של שנים ב' וג' בתוך בית הספר. זה אירוע של מגוון מאוד מאוד גדול של עבודות. במשך כל השבוע הסטודנטים מציגים את העבודות שהם עשו במהלך השנה. ובעצם בתצוגה של התוצרים האלה מול קהל, דרך זה אנחנו מנסים להבין מה אנחנו לומדים מהרגע הזה. זה רגע נורא קריטי בחיים של הסטודנטים. בהמשך לזה, בחודש הבא, באמצע חודש יולי, יש פה אירוע דומה, רק שנקרא פינאלה, שזה בעצם אוסף של עבודות המוגרים שלנו, של שנה ד', ואירוע מאוד מיוחד וחגיגי, מסיימים פה 4 שנים, אז אנחנו מזמינים אתכם לבוא להיות חלק מזה, לעלות לירושלים.